יהודה, מה קורה? הכל בסדר, מה? אתה כמובן משחק בה. אלופה. ושיחקת גם באלופה. אחד. ושיחקת גם באלופה. שתיים. ועכשיו אתה משחק באלופה. שלוש. איפה אתה מרוויח יותר? שאלה יפה. זה לילדים זה השאלה הזאת, תגיד. האם באלופה שלוש נזכה לשמוע את השיר רציתי שתיים? לא, לא, לא. זה היה one piece, one time, one world. האם שמת לב שבתוך השם עדי הימלבלוי, כן, מסתתר השם לוי, בקצה הלוי, כן, לוי, כן, רק אצלה זה לוי, אז אני יכול לקרוא לעצמי יהודה לוי, יהודה לוי. יהודה לוי. היה נישואין עם עדי הימלבלוי, כן. הם כמו חיי הנישואין של ברק ומישל אובמה או שרה וביבי? לא זה ולא זה. מלך חוסיין והמלכה רניה? יותר נכון. אוקיי. יותר חמזה. יותר עבדאללה נתיידי. כולם מכירים את החיקוי שאופ... כולם מחכים את... כולם... כולם מכירים את החיקוי שאופר שכטר עושה לך, אבל מעטים מכירים את החיקוי שאתה עושה לאופר שכטר. בוא תדגים לנו. אני לא יודע לעשות חיקוי. עשית עכשיו עם האצבע על האף. לא, אז אני לא, הזה. לא, אני עוד לא יודע, אבל אני אעבוד על זה ונראה מה קורה בהמשך. שיחקת מחזמר יוסף של תיאטרון הבימה לצידה של מירי מסיקה. באמת. משתתף בצערך. מה לקחת איתך משם, ואני לא מתכוון לבסט המוזהב עם המערכה הראשונה. המשתתף בצערך, זה היה קשור למה? כאילו, למירי מסיקה או ליוסף? מה היה החלק הכי קשה ביוסף? לשיר, לרקוד, לסיקה היא זמרת מדהימה. ואחלה בן אדם, וגם יוסף הוא אחלה גבר. מה תגיד אם אני אלך, סוף סוף אני אלך? אני אגיד שזה ממש חבל, ומה שנהניתי להתראיין איתך. לא, אני מדבר על השיר. אתה מוציא ממני דברים אחרים. אה, אתה מדבר על השיר? כן. שיר הוא שיר מדהים. איזה דיסק יש לך עכשיו ברכב? כן. ואסור לך להגיד החדש של נינט. האמת היא שאין לי עוד את החדש של נינט. קונה את זה, אני רוכש את זה. יש לי את זה בסינגלים, יש סינגלים כאלה, אבל עוד אין לי את כל הקומפלט. איזה דיסק יש לי באוטו? יש לי דיסק של מיוז. ענית לי. איזה זמרת אתה הכי אוהב? נינט איה. מה, היא גם זמרת? ברור, גם שחקנית, גם זמרת, גם יפה. גלמת, לא שחקנית, גלמת, היא מגלמת. לא נמאס לך שכולם מתייחסים אליך בתור שחקן, ושוכחים שבשורש שלך אתה גם החבר שלי נט? תודה רבה יהודה, ביי.